תענוג. שלום, אלי, מה נשמע? מדבר אביה. אני בקשר לטופס 3010, שלחתי לכם על החזרי מילואים. תכלס ביקשתם ממני רק לשלוח את הטופס, שלחתי, ומשום מה עוד פעם יש בעיות, יש בלגן, אמרתם לי פקס הגיע, לא הגיע, אני וידאתי שהוא הגיע. אז אני לא מבין, אז גם שלחתי פקס, גם וידאתי שהוא הגיע, גם כבר הייתי באתר שלכם, די, ראיתי כבר את הכל. עכשיו אני צריך להגיע לסניף בגלל שאתם אומרים שיש לכם בעיות עם המערכת, אז זה לא רציני. אין לכם איזה משהו לסדר, איזשהו, לא יודע מה... וואי, עכשיו לבוא, זמן... חניה גם ליד הבית משפט שם, זה מכה מהסרטים. טוב, אתה אומר שאין ברירה, אז אין ברירה, אני... טוב, תראות, יום טוב. מתי שתכללו כבר המשרדים האלה? אין לי כוח. אתם פה? אז מה אתם אומרים? אני אזרח ממורמר או שאני צודק? יש חוסר יעילות בכל המערכת הזאת, שצריך לשלוח פקס, טלפון ונציג. אף אחד גם לא מתייחס אליך. שאולי מתייחסים אליך, אני בכלל לא יודע, אני לא... אולי אני לא יודע לנצל את המשאבים כמו שצריך. אבל אני לא בטוח שאני צודק. אז אולי כדאי לפנות אליכם ולברר את זה. אז חכו לי דקה, אני תכף מגיע.